פעמים רבות שואלים אותי, לקוחות ומאומנים, ובכלל, בתוכניות שייעוץ שלי ברדיו ובטלוויזיה, מה כדאי יותר, להשכיר דירה או לקנות דירה? אז כמובן שאין תשובה חד משמעית לדבר הזה, וצריך לזכור שקניית דירה, רכישת דירה, זה בכלל קודם, בראש ובראשונה, זה עניין פסיכולוגי רגשי, כביכול, יש לי ביטחון, משהו קבוע, רק אחר כך עניין כלכלי. אבל עדיין, כשאנחנו באים לבדוק את השאלה הזאת, באמת, למצוא תשובה נכונה, צריך גם להתייחס אליה לא רק במרחב הרגשי, אלא גם במרחב השכלי, במרחב הרציונלי. בעניין הזה צריך לזכור, קודם כל ניתן כמה כללים מאוד מאוד פשוטים, אבל שחייבים לעמוד בהם. אחד, סך הכל ההלוואות, כולל משכנתה, אם זה הלוואה על דירה, הלוואה על, על אוטו, על רכב, הלוואות לבנק והלוואה למשכנתה, אסור שיעלו, על 25%, אסור שיהיו יותר מ-25% מסך כל ההכנסת נטו של המשפחה. זאת אומרת, אם אשתי ואני מרוויחים ביחד 10,000 ש"ח, אסור שההלוואות יהיו יותר מ-2,500 ש"ח. מה לעשות? אם זה עולה, אז זה יכניס אותנו לבעיות כלכליות נוראיות. אז קודם כל, בבואכם לבדוק האם כדאי לכם לקנות דירה, ואם מן הסתם חסר לכם כסף, אתם צריכים משכנתה, בדקו האם סך כל ההתחייבויות לא יעלה. דבר שני, צריך לעשות את החשבון הכלכלי. אם כרגע אתם לא יכולים להרשות לעצמכם לגור או לרכוש את הדירה שאתם רוצים, במקום זה אתם הולכים להיכנס לחובות עצומים, אולי רצוי תקופה מסוימת כן לגור בשכירות, אולי אפילו לקנות לכם דירה קטנה שלא תגורו בה ולהשכיר אותה ואז להשלים שכירות, ורק אחר כך לעשות את קניית הדירה שאותה רציתם שאתם מסוגלים. כי רכישת דירה זה עניין פסיכולוגי רגשי, אבל לא פחות מזה, עניין כלכלי רציונלי.